כולנו מכירים את אלה שבסיום הארוחה במסעדה מבקשים שירזו להם כל מה שנשאר. שילמתי? זה שלי. אבל יצא לכם פעם לראות מישהו שנוהג כך כשהוא מתארח אצל אחרים? פירות שנת השמיטה נועדו לשימוש הציבור, והייתה שבת הארץ לכם לאוכלה. אך בפירות הללו אנחנו משתמשים כאורחים הסמוכים לשולחנו של ריבונו של עולם. כדי שחלילה לא נתייחס לפירות הללו כשלנו, קובעת ההלכה שהשימוש בהם מותר רק כשבשדה עדיין מצויים פירות לבעלי החיים. אנחנו לא נוכל לארוז לעצמנו פירות כדי שיהיו לנו כשיגמרו הפירות שבשדה. אם כשתמו הפירות בשדות נשארו לנו פירות בבית, עלינו לבאר אותם מן הבית. מצווה זו נקראת ביאור פירות שביעית. מצוות הביאור חלה רק על פירות שקדושים בקדושת שביעית. כלומר, פירות מהגינה או מאוצר בית דין. בפירות שלעולם אינם קלים מן השדה, אין חובת ביאור. ולכן, בסוגי ירקות רבים, שמגדלים אותם בכל ימות השנה, אין חובת ביאור. חובת הביאור חלה רק על מי שיש בביתו כמות גדולה של פירות. אך כל אחד רשאי לשמור בביתו כמות שנאכלת בשלוש סעודות. בדרך כלל, כמות גדולה מצויה בביתנו רק ממוצרים שיש להם חיי מדף ארוכים. כמה בקבוקי יין, גלון של שמן, ליקר פירות, או צנצנת שריבה מפירות שביעית. מצוות הביאור חלה בשעה שהפירות קלו לחיה מן השדה. קשה לקבוע מראש מהו המועד המדויק שבו לא יישארו עוד פירות על העץ או על האדמה שרואים למאכל בהמה. בשל כך, ישנם לוחות שבהם מפורסם בין אלו תאריכים ישנו ספק שמה קלו הפירות בשדה. ובכל התקופה הזאת נוהגים כספק. אולם בלוחות של מכון התורה והארץ נקבעו זמנים שבהם בוודאי כבר לא נותרו פירות בשדה. ועד לזמנים אלו אפשר לאכול מן הפירות ללא חשש. הפירוש הפשוט של המילה ביאור הינו שריפה באש. ואכן, דעת הרמב״ם שבהגיע הזמן יש לשרוף ולחלות את הפירות הנותרים. אולם לדעת רוב הראשונים, בזמן הביאור יש להוציא את הפירות מן הבית ולהפקירם. כך בעל הפירות מכריז כי הם אינם שלו ונזכר שהם שייכים לריבונו של עולם. איך עושים את זה? בשלושה שלבים. מוציאים לרשות הרבים את הפירות, היין, השמן או כל מוצר אחר שהגיע הזמן לבערו. אוספים שלושה אנשים שאינם בני משפחה ומכריזים בפניהם שהפירות יהיו מופקרים לכל המעוניין. הכל מופקר, חבר'ה. לאחר הכל מופקר. מותר לשוב ולזכות בפירות. לא רוצים. אבל זה הפקר. ואף מותר להפקיר את הפירות מראש בפני שלושה חברים שידוע שהם לא יזכו בפירות ויותירו לבעל הפירות את האפשרות לשוב ולזכות בהם. חכמים קבעו שזמן הביאור של היין הוא בחג הפסח. לכן, מי שבערב פסח של השנה השמינית, השנה הזו, יש לו בבית כמות גדולה של יין אוצר בית דין או יין קדושת שביעית שהכין בעצמו, יקרא לשלושה חברים שאינם למשפחה, יוציא בפניהם את היין לרחוב ויאמר להם, בקבוקים אלו מופקרים לכל אדם. לאחר מכן, אין חובה להשאיר את הבקבוקים ברחוב. אפשר פשוט להחזיר אותם הביתה. מה? לא. זה לא אמיתי. לא, אני לא... מי שיש בביתו כמות גדולה וקשה לו להוציא את היין מביתו, יכול להזמין שלושה אנשים לתוך ביתו ולהפקירם שם. חשוב לציין, חובת הביאור לא חלה על מי שיש בביתו כמות יין קטנה, כזו שנגמרת במהלך שלוש סעודות. לכן, אם נשארו בקבוקי יין בודדים, שמתכוונים להשתמש בהם לארבע כוסות בליל הסדר, או אפילו להשאיר מעט למחרת, אין צורך לקיים בהם את הביאור, וניתן להשאירם בבית כרגיל. מצוות הביאור מזכירה לנו שפירות השביעית אינם שלנו, ומשולחנו של הקדוש ברוך הוא אנחנו אוכלים. כדאי לאסוף את בני המשפחה, ולבצע את מצוות הביאור יחד איתם. בחוויה משותפת זו נבטיח שהמסר ילווה את כולנו עד לשמיטה הבאה.